נעוריי התחיל את הפסוריאזיס בגיל 3. אנחנו גרים באשקלון, ובעקבות מבצע עופרת יצוקה אנחנו ירדנו לאילת, ויום למחרת שהגענו מאילת הילד פרח מהראש עד הרגליים. זה התחיל אצלי בגיל 13, אז לא ידעו בדיוק מה זה, היו לזה כל מיני שמות, אבל לאחר מכן אובחנתי בגיל מאוחר יותר שזה פסוריאזיס. בהתחלה לא הבנו, לא ייחסנו לזה חשיבות. אמרתי, ברחתי עם הילדים מהמצב שפה לאילת, כאילו, זה הכי טוב שיכול להיות. וכן, מסתבר בסוף שאחר כך עם המלחמות שבאו אחר כך וכל המבצעים, שזה כן, זה מאוד מאוד משפיע עליו. גם שאנחנו שומעים בחדשות שטיפה מתכוננים אולי למבצע, או שיש איזה אירוע שאנחנו יודעים שהולך להשליך, או שמספיק שבלילה יעברו מסוקים כל הלילה שלא נשען, אז אתה רואה שהילד קם למחרת עם כמה ניצנים. המחלה הזאת זו מחלה אוטואימונית, שבה מערכת החיסון של הגוף מגיבה בצורה לא תקינה. ואז סוג מסוים של תאים של לימפוציטים גורמים להתרבות מהירה יותר של תאי העור. ההתרבות המהירה הזאת גורמת לנגעים ולקסקסת. ולכן ילדים לא אוהבים לחשוף את עצמם ונרתעים מללכת לים או דברים כאלה. תמיד הייתה לו את המודעות שאחרים מסתכלים עליו, כשהוא הגיע אבל לבית ספר, אתה פתאום מגלה את הילדים האחרים שמאירים לך וצוחקים עליך ומציקים. ביום יום קשה לנו מאוד במעבר מהחורף לקיץ, שצריך לשים מכנסיים קצרים. גם כשחם אתה לא יכול לבוא עם ארוך כי זה נראה מגוחך. כולם קצר, אתה חייב להתאים את עצמך. עצם זה שעוצרים אותך ושואלים אותך, הוא היה חוזר ואומר לי, אוף, נמאס לי כבר, כל פעם שואלים אותי, כל פעם עוצרים אותי ושואלים אותי, מה יש לך ברגליים, מה יש לך ברגליים, מה יש לך ברגליים, את רואה למה אני לא רצחתי מכנס קצר? הלבוש מבחינת נעוריי אני מרגישה שזה המסתור. כשאחרי מקלחת שהוא מתנגב וזה, אז הוא מסתכל, כן, יש לו, יצא לו, עבר לו, איך זה נראה. אולי מתוך נקודה ואמונה כזאת של לראות אולי זה פתאום כאילו ייעלם או יפסיק. אני כאילו מנסה כל פעם להבין אותו ולנסות כן לרדת לסוף דעתו. אני גמרתי רפואה, סיימתי את הרפואה וגמרתי התמחות. היום אני מנהל מרפאה בקופת חולים כללית. יש לי גם קליניקה באופן עצמאי. אני יושב ראש אגודת הפסוריאזיס, כך שאפשר להגיע להישגים גם עם המחלה הזאת במידה ומתכווננים בצורה נכונה, ולא עושים מזה עניין גדול. מטפלים בזה כמו שצריך, אפשר לחיות נהדר עם זה. זה לא מדבק ולא כלום. שתהיה את המודעות הזאת שזה לא מדבק. קודם כל שזה לא מדבק. אז ברגע שתהיה מודעות אז זה יהיה אחר. כי יקבלו את נעוריי כמו שהוא, עם הפצעים שלו, עם הכל, והוא ירגיש באמת באמת סופר חופשי ופתוח. אז אני אומר לאנשים שמגיעים אליי עם פסוריאזיס ושואלים אותי מה יהיה ואיך יהיה, אני אומר להם שיש לי את זה כבר מגיל 13, ואני חי נהדר עם זה, עד כדי כך שאני כבר רגיל לזה ואני לא יכול בלי זה.